נחשפתי השבוע למחקר שהכניסו עכבר לחדר עם דוושה ומגלשה. כל פעם שהעכבר נוגע בדוושה, יורד אוכל מהמגלשה. כמובן שהעכבר מאוד נהנה מהמשחק. אבל עד הכניסו דוושה נוספת, שבעצם כל פעם שהוא נוגע בה, היא גורמת לו לגירוי של תענוג במוח. משהו חשמלי כזה. ואז קרה שהעכבר הזניח לגמרי את המגלשה של האוכל, והתמקד רק בדוושה של התענוג. עד שהוא מת מרעב. יש הרבה מוסרי השכל שאנחנו יכולים ללמוד מהמחקר הזה, וחשבתי על זה שאנחנו חיים היום בעולם שיש בו הרבה גירויים של תענוגים מפתים, הרבה, אולי קוראים לזה התמכרויות, שנותנים לנו תענוג מיידי, אבל גורמים להוציא את הבן אדם מהדברים החיוניים והחשובים של החיים. אז אולי אחד המוסרי השכל זה שכשרוצים תענוג אמיתי, צריך לעבוד ולהתייגע ולוותר על הגירויים המיידיים והמהירים. אני לא רוצה לאכול לכם את הראש יותר מדי, או בשפת המטיילים לחפור, אם אתם רוצים איזשהו סרטון שממחיש את זה ממש ככה בתכלס מהחיים, שלחו לי וואטסאפ ואני אשלח לכם בזאת השם בהקדם את הסרטון הבא. שבת שלום, משיח נאו.